ברוכים הבאים לטקס הענקת המדליות ועיטור המנצחים במרוץ מעיין הראשון. אנחנו מאוד שמחים ומתרגשים לארח פה רצים מכל רחבי הארץ, מאות רצים שבוחרים לרוץ ולהכיר שבילים חדשים ומקומות חדשים ברחבי הארץ ופה באלי. אני מתכבד להזמין את יושב ראש הוועד אלי, מר קובי אלירז, חסר נשימה, לבוא להגיד דברים. טוב, לא התכוננתי להגיד שום דבר. חייב לומר לך דבר אחד, אני הצלחתי לרוץ, זה הישג מאוד מאוד יפה מבחינתי. I'm smoking every day one cigarette to, you know, to relax in the office, maybe for the education, שהילדים לא ישמעו ולא יבינו. אני לא עושה שום כושר, רצתי 10 קילומטר והצלחתי לרוץ. לדעתי אני אחרון בתנועה, כל אחד יכול. כל אחד יכול. אני רוצה מאוד מאוד פה לציין לשבח. תראו, אנחנו לפני איזה חודשיים, שלושה, אמרנו שצריך רכז ספורט יישובי. ויצאנו למכרז, וברוך השם איתרנו את אביעד גרוניך. בלי קשר, הגיע יום אחד למשרד בחור, לא צלום כל כך, התחיל לדבר איתנו על זה שצריך לעשות מרוץ ביישוב אלי, והגיע הזמן, ויש פה הרבה מאוד רצים, וזה ענף שלא מקבל את תשומת הלב הראויה. ואמרנו לו, בסדר, אנחנו יודעים, יש גם עכשיו, אנחנו מכניסים איזה רכז ספורט, נראה, אבל הוא המשיך ודחף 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 ודחף, ושיגע את כולנו ברמה של שיגעון מוחלט, ואמרנו, יאללה, שנעשה כבר מרוץ שכבר יבצא לנו מהווריד. ובאמת, מחיאות כפיים ממש ממש לעמיחי רחמים, אין לי מה לומר. הוא מתחיל ב... לא יודע מתי, אבל הוא הולך לרוץ לאילת. מקווה שהוא יהיה שם לפרק זמן מוגבל, ויחזור אלינו פה. הוא עכשיו עושה החלפה עם גיסו, שחוזר לפה, אסי לוי. אבל באמת, עמיחי רחמים, עוד פעם, מחיאות כפיים, תודה רבה רבה רבה. גם לאישה שעומדת מאחורי הקלעים, תודה רבה רבה רבה. רונית? רוצה להזמין בבקשה את רונית אושפיזאי, אמא של מעיין. ברוכים הבאים לכל הרצים. למען האמת, לא חלמתי בחלומותיי הגרועים ביותר שאעמוד במעמד כזה. למי שלא הכיר, מעיין היה נער יוצא דופן בכל דבר, ועל כך יעידו חבריו, מוריו ושאר מכריו. מעיין היה ספורטאי מצטיין, אהב מאוד את הריצה, והיה פרטנר מצוין בשבילי באימוניי המפרכים למרחקים ארוכים. לרוץ עם מעיין זו הייתה חוויה מיוחדת של אימהות וחברות. הוא אהב את הטבע, אהב את הארץ, ובמיוחד את חבל הארץ שבו נולד. הוא הרבה לתאר את היופי שבו נפגש בריצותיו, ולי לא נותר אלא להתפעל מהנער בעל הנפש הרגישה כל כך. בריצה האחרונה שלנו יחד, הוא הציע לעשות מרוץ באלי לזכרם של הנופלים שגרו פה. ימים אחדים לאחר מכן, הוא מצא את מותו בדרכו חזרה מהמעיין. הכאב והצער שאנו חשים לא ניתן להסבר מילולי, אך כמי שרגילה לרוץ למרחקים ארוכים, אני יודעת שכמו שבריצה הכאב בלתי נמנע, אך הסבל הכרוך בכאב הוא בבחירת הרץ. כך גם בחיים, הכאב הוא חלק מהחיים, והסבל בבחירתנו. בחרנו לזכור את הבן האהוב שלנו בדרך שהוא אהב. נזכור אותו שמח, צוחק, רץ ומלא חיים. יהי זכרו ברוך. ותודה לכל מי שבאמת גם השתתף, למי שארגן, אנחנו לא עשינו שום דבר חוץ מאשר באמת לבקש שזה יהיה לזכרו. הארגון פה, אני השתתפתי בכמה וכמה מרוצים, היה יוצא מן הכלל, הייתי בהרבה מרוצים שהתבלבלנו בדרך, לא מצאנו לאן רצים, לא היה מספיק מים, לא היו מספיק חולצות, פה הכל זה מרוץ ראשון והכל תקתק פה ברמות ש...
הדבר היחיד שחסר ויהיה בפעם הבאה זה הצ'יפ, שנדע בדיוק כמה כל אחד ולא ייקח כל כך הרבה זמן לראות ממקום ראשון ושני ובאיזה גיל הוא וכו' וכו'. אז תודה רבה ממש, אני לא רוצה לפספס מישהו, אז גם קובי וניצה ועמיחי מדהים ולכולם, תודה. עכשיו אנחנו מגיעים למנצחים, לחלוקת המדליות והגביעים. אנחנו מזמינים את מר קובי אלירז. לפני שאנחנו מחלקים את המדליות ואת הגביעים, אנחנו רק רוצים לציין ולברך את מר הביטבול יצחק בן 78 ואת מר דן ארבל בן ה-74, ותיקי הרצים, שימשיכו לרוץ עוד שנים רבות בעזרת השם, בבריאות ובנחה. ותודה רבה לכל ילדי אלי שהגיעו להשתתף במרוץ. נאחל לכם שתמיד יהיה לכם כוח למעשים טובים. כל הגביעים והמדליות כמובן בעזרתם של המתנ"ס בנימין שעזר לנו בעל העזרה, וכמובן כמובן כמובן לחברת ריל טיימינג בראשותו של דובב על השותפות המקצועית בהתראה קצרה, וכל עובדי התחזוקה ולכולם. נעבור למנצחים. למקום הראשון הכללי בתוצאה יפה מאוד של 39 דקות ו-5 שניות, חלפון נועם. תושב שלו. עוד מעט אלי, עוד מעט אלי. מקום שני, זיו בר יוסף, בתוצאה של 40 דקות ו-33 שניות. במקום השלישי, יאיר פיש, 40 דקות ו-50 שניות. זיו מגיע לנו משם, מרחוק, הגיע לרוץ, זכה במקום השני. בוגר המכינה בעלי, מקום שלישי יאיר פיש מגבעת זאב. חבר'ה, מחיאות כפיים לרצים. אנחנו עוברים לקטגוריה של אנשים. תודה רבה על מספר אנשים ומשתתפות, מספר גדול, יפה, מכובד. במקום הראשון, אלה גורדון, בתוצאה של 51 דקות ו-25 שניות, תוצאה מדהימה. מקווים שהיא פה, כן, נדבר. אלה מגיעה אלינו ממודיעין, רחוק, הגיע לרוץ. במקום השני, טניה ריצ'רדסון מאפרת, שהייתה חייבת ללכת, היא קיבלה כבר את הגביע ואת התעודה, גם בתוצאה יפה מאוד. וכמובן, במקום השלישי, רונית אושפיזאי, 56 דקות ו-40 שניות. למה? למה הפסקתם? למה הפסקתם? שתי הבנות להרים את הידיים הקיצוניות. יפה מאוד, כל הכבוד. עכשיו אנחנו מגיעים לקטגוריה של עד גיל 40. במקום הראשון, בעד גיל 40,
עופר אור. עופר אור שמגיע לנו משדה אליהו. כל הכבוד. מקום שני, תיאורי אלעד. תושב אלי. איפה אלעד? עופר גם בוגר המכינה של אלי, מקום ראשון. ומספר חולצה 165, שאנחנו לא מוצאים אותו, סיים מקום שלישי. שנמצא אותו יקבל תעודה וגביע, בעזרת השם. איפה תיאורי? הלך הביתה? מה קרה? טוב, כל הכבוד למקום ראשון בקטגוריית גיל 40, בוגר המכינה שבא אלינו משדה אליהו. עכשיו לקטגוריה המעניינת באמת, לרצים שלא מפסיקים לרוץ מגיל 6, הגיעו כבר לגיל 30, עברו את 30, הגיעו ל-40, קטגוריה של מעל גיל 40, מקום ראשון הרי לוי, בתוצאה של 44 דקות ו-50 שניות, תושב היישוב אלי. מקום שני, גם תושב אלו, איציק שושן. מקום שלישי שבא לנו מירושלים, אלן בלומוף. כל הכבוד. הלו, החבר'ה אלו צריכים הכי הרבה מחיאות כפיים, עליהם אנחנו צריכים להסתכל וללמוד איך רצים. הלוואי על כולנו שנגיע לגיל הזה בתוצאה כזאת. הבת הכי צעירה שרצה פה בכיתה ח' למדה מהאבא שלה איך לרוץ. הבת הקטנה משפחת לוי, כל הכבוד, רצה עד הסוף. כרמל לוי, יפה מאוד. עכשיו רצו אותנו במרוץ עוד מספר אנשים בלי מספרי חולצה, אם כולכם תהיתם מי אלו היו. אלו היו צוות עוקץ, הצוות שלך של מעיין שבאו במיוחד לרוץ איתנו. חלקם סימנו תוצאות מאוד מאוד יפות. תודה רבה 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 שבאתם להיות איתנו באירוע הזה.